Dalit Milstein, Shalom. Shalom, Shalom. And welcome to CultureBuzz. And from here, we switch to Hebrew. Dalit Brera. Dalit, brachot, על ההצגה הנפלאה, הערב בבת ים, תיאטרון עד הבית, בהנהגתך, תיאטרון נוצר, תיאטרון פרינג' שהשתקע בבת ים לפני כשנה. אני מעדיפה את הביטוי, קבוצת תיאטרון עצמאית. קניתי. ראינו היום אינטרפטציה מאוד מעניינת למחזה, סיפור של שלום עליכם. היו פה לולייני קרקס, היו פה מוזיקאים, היו פה שחקנים, היה פה הכל, ויצא לנו גם לראות אותך מתרוצצת מאחורי הקלעים, אין פה קלעים, ועסוקה במשך השעה השלמה של ההצגה. לא פשוט העסק. זה מה שנקרא בשפת התיאטרון, עבודה בתהליך, working in process. היה מדהים, היה מדהים לראות, חוויה. אז אתה רואה את זה כאילו מתבשל, אתה רואה את זה בבישול, ואני מנהלת אומנותית של הלהקה, אז תוך כדי ההצגה, דברים משנים אותם, מתקנים אותם, זה חשוף, כל הרעיון שהכל חשוף לקהל, התהליך, התוצאות, המחשבות. את מביאה את התיאטרון אל הקהל. אבל בוא נדבר קצת על תיאטרון נוצר. אוקיי. איך נוצר תיאטרון נוצר? טוב, אז תיאטרון נוצר בתחילת שנות ה-90 כבר בעצם עם קבוצה של יוצרים אידיאליסטים שהתחילו לחפש באופן מאוד ספונטני את הקשר בין תיאטרון אוונגרד, איכותי, שפת תיאטרון ישראלית לבין תיאטרון שיש לו חלק משמעותי. עוד לא ידענו איך להגדיר את זה אז, אבל היום אנחנו קוראים לזה בהבניה של הזהות הישראלית, אבל אז לא קראנו לזה ככה, לא היינו כאלה חכמים. ועשינו הצגות חזקות מאוד ובחללים מיוחדים, ועבדנו ביפו וקיבלנו פרסים והתעסקנו בפה ובשם, ותמיד היה לנו איזשהו גם קו חזק מאוד אומנותי וגם אמירה חזקה. והשותפים המרכזיים שלי ליצירה היו אבישי מילשטיין, שאין לנו קרבת משפחה, אף שהקנו אותו לשם משפחה, והם חברים טובים, והוא איש מאוד מאוד כישרוני, ויחד הקמנו בעצם בתיאטרון עם קבוצת יוצרים מאוד משמעותית, והיום אבישי נמצא בהנהלה של התיאטרון, ואני המנהלת שלו בפועל. איפה התחלתם בארץ? יפו. ישבנו ביפו. אלהמרה? כן, באלהמרה. אלהמרה. ואז בשלב מסוים עזבנו את אלהמרה, כי הרגשנו ש... אנחנו צריכים לשאול עצמנו מחדש שאלה, מה המקום שלנו כאומנים, איך אנחנו יכולים באמצעות היצירה שלנו, לא רק באמצעות מעורבות בקהילה וזה, אלא באמצעות היצירה עצמה, איך אנחנו יכולים להיות באמת מעורבים באיך שהחברה הזאת, המדינה הזאת מתגבשת, וזה הפך להיות כבר נורא מהותי עבורנו, וזה דרש חשיבה. אז עזבנו את יפו, התכנסנו בתוך עצמנו ל3-4 שנים, ויצרנו מודל, ואת המודל הזה, נולד הקשר עם בת ים. ובת ים בשבילנו הפכה להיות בסוף 2010 לבת ברית, ובאותה נשימה לסוג של שדה מחקר לממשק הכל כך חשוב לדעתנו בכל חברה, בחברת מהגרים בפרט ובחברה הישראלית בפרט דלפרט, של איך אומן ואומנות בכלל ותיאטרון בפרט יכולים להיות משמעותיים וחלק מהעיצוב של החברה, ולעסק בנרטיבים ולחולל התהליכים שאומנים בשבילם קיימים בכלל. אנחנו בעצם מדברים כאן על התפקיד החברתי של התיאטרון? לא, אנחנו מדברים על התפקיד הערכי והמהותי של האומנות שנקראת תיאטרון, של התרבות בכלל. אנחנו חושבים שתרבות יש לה תפקיד חברתי, אתה מבין? אנחנו רואים תיאטרון כפעולה חברתית בעולם, במרחב. ומה שבלט היום, ישבתי בקהל, ואולי בגלל שזה בת ים, אולי לא יודע, אולי לא, הקהל, ישראל הישנה, סליחה על הביטוי, עם ישראל החדשה, שמענו פה עברית, רוסית, שפות אחרות. אם היית בא אתמול את השומע אתיופית, אמהרית. מדהים. אתמול היינו בשכונה עוד יותר מעורבת. אז קל מאוד לראות מה התיאטרון שלך מביא לעיר כמו בת ים,
השאלה היא, מה בת ים מביאה לתיאטרון? גב כלכלי, גב עקרוני ומהותי. בת ים זאת לא עיר עשירה, זאת עיר מאוד מורכבת, זה מיקרוקוסמוס של החברה הישראלית. הרבה שנים הייתה סמל או אחד הסמלים לפריפריה. ויש בה עדיין אלמנטים מאוד פריפריאליים שמבחינתם לא מצוינים. וזאת עיר שמצד אחד ההנהגה שלה מאמינה ונותנת ביטוי מעשי לאמונה שלה במה שאנחנו מביאים איתנו, כלומר אומנים שהם חלק מעיצוב פני החברה והתרבות. ומצד שני היא מהווה איזה סוג של באמת הזדמנות לא נורמלית לנסות את הרעיונות שלנו. תשמע, אנחנו מאמינים את שמאיתנו תבוא הבשורה, אנחנו חושבים שהדיאלוג הזה, הסוגיה הרב תרבותית היא שאלה מהותית לא רק בישראל, היא גם שאלה באירופה. ודאי. והנתק הזה בין להקות אוונגרד, גבוהות מבע, מבריקות יצירה, לבין מה שקורה במישור החברתי הוא נתק מאוד בעייתי. בעצם מה שמעניין אותך, אם אני מבין נכון, ואת התיאטרון בהנהגתך, זה החיבור. האינטראקציה, הממשק, האינטראקציה בין התיאטרון לקהל שלו, לקהל המיידי שלו. זה האינטראקציה בין התיאטרון לבין הקהילה שבתוכה ועבורה ומתוכה הוא יוצר. לאו דווקא במושג של קהל, אנשים שמהווים לנו השראה, הישראליות, תראה, אנחנו עושים רק תיאטרון ישראלי. זאת אומרת, רק חומרים מקוריים. מקוריים זה גם אומר, כשאני אומרת מקוריים, אני מתכוונת... כולל שלום עליכם. קשורים לנרטיב שלנו, לזה אני מתכוונת, לנרטיב הישראלי, לנרטיב הציוני, במובן החיובי, במובן הביקורתי, אנחנו עוסקים בנרטיבים שלנו, אנחנו אוהבים שייקספיר, ואוהבים צ'כוב, אבל אנחנו נותנים לאחרים לעשות אותם. זה לא הייעוד שלנו, אנחנו רואים בעשייה שלנו שליחות, אנחנו... וואה, אני נשמעת כמו איזה מדבר סיסמאות, זה לא אותנטי, זה לא טוב. נשמעת נפלא. כן, אבל זה נשמע סיסמה, ואני מתכוונת לזה לא כסיסמה, זה חיפוש, אתה מבין? אני עושה משהו ותוהה אם זה נכון, אם זה באמת עובד, ואם זה שאנחנו באים שלום עליכם, זה משנה משהו, זה לא משנה משהו. האם זה שאנחנו עושים את הערבה של אהרון מגד בעיבוד חדשני, תוך סימני שאלה לסוגיות לגבי הנרטיב הציוני, זה באמת מעלה את השיח בנושאים האלה, זה באמת יצירה של המשמעות. תראה, כל אחד רוצה, זה כבר אמורי אקזיסטנציאליסטים לפניי, אז אני לא יכולה להגיד על זה בעלות, אבל כל אחד רוצה שתהיה לו משמעות בעולם. אתה מחפש משמעות, אדם מחפש משמעות. ואומן רוצה שליצירה שלו תהיה משמעות. וכבר אלבר קמי דיבר על זה בנאום פרס הנובל שלו. שנגמר הזמן כנראה אחרי מלחמות העולם, אלינו הכל מגיע באיחור כמובן, אבל נגמר הזמן שבו אומנות הייתה יכולה רק לשם אומנות. אומנות משמעותית היא חלק ממשהו, ואנחנו רוצים להיות חלק משמעותי ממשהו, ואנחנו לא מרגישים שאנחנו, זאת אומרת, אנחנו באנו לפה כי לא חשבנו שתיאטרון הוא באמת חלק משמעותי מספיק מההוויה הישראלית, ואנחנו לא רוצים להפוך להיות חלק משמעותי על ידי זה שנעשה יצירה רדודה ועממית, או נוותר על החיפוש האומנותי שלנו, אנחנו חושבים שדברים יכולים להיות גם וגם. אין התפשרות על רמה או על איכות. או על מורכבות, או על חריפות, או על אמירה בוטה. תראה, אנחנו באים לבת ים, עם טקסט, שעה ועשרים היה פה טקסט, אנשים לא עליהם קל, קרקס וקסמים, נכון, אבל גם הצגה, שלום עליכם, זה עברית גבוהה, זה טקסטים מורכבים, זה קומדיה דל ארטה של יהודים, זה קצת מריר, זו השטייטל. זה לא מציג את היהודים במיטבם, קטנים, לפעמים קצת קמצנים, רוצים להתחתן אבל גם רוצים לשמור על הכסף, זאת אומרת זה עוסק בסטריאוטיפים פנימיים שלנו על עצמנו. ובכל זאת, אתה מבין, אנחנו בעין הזה לא מורידים, יש המון ויכוחים בקבוצה. אצלנו יש המון המון ויכוחים על זה, אפילו לגבי הפרויקט שהיום ראית, שהוא כאילו לייט. יש ויכוחים, אם זה יותר מדי טקסט, אם הלכנו גבוה מדי או נמוך מדי, אם הלכנו נכון, האם זה מתנשא. אבל תשמע, השכנים הזמינו אותנו, ורובם נשארו. יפה, בגינה שלהם. בגינה שלהם, זה קונספט כזה, המצאנו קונספט שאנחנו קוראים לו יחסי רוח. שזה גם קונספט, אתה יודע, זה רעיון. מקסים.
מה שרציתי לשאול, רציתי לשאול לגבי תהליך היצירה, האומנים. אז בכלל לא... תהליך יצירה דמוקרטי? את אמרת הרגע שמתווכחים ומדברים. לא, לא, אני רוצה להסביר, אין דמוקרטיה באומנות. אני, יש לי ספקות גם לגבי הסוגיה הדמוקרטית בכלל, אבל זה ספקות, אתה יודע, אינטלקטואליים. זה לא עובד ככה. יש הרבה מאוד יצירה קבוצתית במובן של המון קולות נשמעים בתוך העבודה. יש המון הכנסה פנימה של קולות של יוצרים שונים. הפרויקט הזה של תיאטרון עד הבית, יש בו את הקולות של מי שיזמה אותו, שקוראים לה בחורה בשם יוצרת בשם לימור. ויש את מי שביימה את כל בימוי הליצנות כאן, שלא נמצאת פה עכשיו, כי בעצמה בארצות הברית, יולנה צימרמן, שהיא ליצנית ישראלית יוצאת מן הכלל. ויש פה את הרעיונות שלי, ויש פה את הרעיונות של השחקנים, ויש פה את ה... זאת אומרת, יש פה המון המון דברים. יש לנו בכלל הרבה מאוד... אנחנו רואים ביוצרים את היצירה שלנו. זאת אומרת, אני חושבת שהיצירה שלי זה לא רק הצגות, יש לי מצגות שאני מביימת, ממש, לא כמו זאת, שאני רק מנהלת אמנותית שלה. אבל גם בהצגות שאני לא מביימת, היוצרים זאת היצירה שלי. ואני חושבת שתיאטרון נוצר צריך ליצור יוצרים. כשמו כן הוא. כן, כן. נוצר ויוצר. נכון, נכון. למשל, הפרויקט הבא שאנחנו עובדים עליו עכשיו, שנקרא הר, הוא מחזה שנכתב אצלנו, ביצירה של יוצר בשם ירון אדלשטיין, שכבר זכה בפרס בפסטיבל בהיידלברג, של שוק המחזות, ואפילו עלה בוורסיה מקוצרת בהיידלברג לפני שנה וחצי. באיזה שפה? גרמנית, וזכה שם לתגובות יוצאות מן הכלל, למרות שזה מחזה מורכב ביותר, ישראלי ביותר, שעוסק באתוס הגיבור הישראלי. טרם מוצג בארץ? לא, הבחורה העולמית המלאה תהיה בארץ, אצלכם? אצלנו, ודאי. יופי, מתי? זה בשלושה שלבים, כי זה טרילוגיה. וואו. שלב אחד עוד חודש, שלב אחד עוד חודשיים, והכל במכה אחת עוד שלושה, ארבעה חודשים. וואו, שיהיה בהצלחה. תודה. אני מקווה שנגיע לרחבי העולם עם זה. למרות שאני שוב אומרת, בניגוד להרבה מאוד להקות תיאטרון ומחול שנורא רוצות להגיע לעולם, השדה הטבעי שלנו זה פה. זה כיף להופיע בעולם הרחב, לקבל תהילה, אבל זה רק פינוק, זה לא הדבר... כמה שאלות פרקטיות ברשותך? שאל. כמה הצגות במהלך השנה נעשות או מתקיימות באולם שלכם או בהנגר שלכם? בהנגר המדהים שלנו. וכמה נוסח ההצגות שראינו היום באות עד הבית? קודם כל, זה פרויקט ראשון שלנו מהסוג הזה. אנחנו פעם ראשונה עושים את זה, בשבילנו זו חוויה הראשונית ביותר. אנחנו מקווים שזה יהיה איזשהו סוג של... תוכנית מתגלגלת שיהיו בפרויקטים שונים. הפרויקט עכשיו קוראים לו סיפור שמתחיל ונגמר בחתונה. אנחנו בדרך כלל מוציאים שתי יצירות חדשות בשנה, לא יותר מזה, כי אנחנו עובדים הרבה מאוד זמן. כמו להקות גדולות בעולם, מבחינה הזאת, אנחנו להקה ולא תיאטרון קטן, אנחנו להקה גדולה. יש אצלנו קרוב ל-20 איש בלהקה. מדהים. כן, ראית היום 9 על הבמה, וזה רק פחות מחצית כמות השחקנים שלנו. וואו, מאיפה השחקנים דרך אגב? מכל הארץ? כן, שחקנים מעולים. יש בת ימים? ראשונה, לא, אבל זה מקרי לחלוטין. אז שתי בחורות גדולות בשנה, לפעמים אחת גדולה ואחת יותר קטנה, רזידנס אחד, אנחנו עושים ארטיסט אין רזידנס גדול אחד בשנה, ועושים בתוכו, ומתוכו נוצרת יצירה, ויש לנו סדרה של פרויקטים שמחפשים כל מיני... דרכים לממשק הזה. למשל, יש לנו פרויקט שנקרא מנהיגות תרבותית צעירה, שבו אומנים של הלהקה הם מנטורים של צעירים ישראלים בשנת שירות לפני הצבא. וואו. שהם עצמם עושים, יוזמים פרויקט של תרבות ואומנות בתוך בת ים עם הקהילה. מדהים. מין כזאת פירמידה. איזה יופי. והשנה בתוך הפרויקט הזה קרו דברים מדהימים, והשיא היה פרויקט שבחור, שעשה בחור מאלפי מנשה, עשה שנת שירות בבת ים, עשה פרויקט עם מפגיש נוער בת ים עם ניצולי שואה, והוא הונחה על ידי הבחור שעשה פה את הליצן מוטי. כן. במין פירמידה כזאת. כן. והם עשו ערב של תיאטרון. זה מדהים, זה מדהים. כן, וזה כל זה קורה. רק בישראל, רק בבת ים. רק בישראל, רק בבת ים. כן, אתה יודע, מקום שהוא תובעני, ישראל דורשת טיפול אישי. כן.
מה אפשר לאחל לך, לתיאטרון? מה אפשר לאחל לנו? שנמשיך ליצור, ושהיצירה שלנו תעמיק ותתרחב במובן של העושר שלה והמשמעות שלה, ושהמודל שאנחנו מפתחים כאן בבת ים יצליח ויגיע לעוד ערים בישראל ויהפוך להיות מודל משפיע על יחסי האומן קהילה במדינת ישראל וישפר את המעמד של תרבות בישראל. אנחנו רק יכולים להגיד אמן. עוד שאלה אחת שנזכרתי לשאול, לא אהבת שהשתמשתי בביטוי פרינג'. בגלל הקונוטציה פה בארץ. אוקיי. אני חייבת להגיד, זה לא, אתה יודע, באירופה פרינג' זו מילה ממש בעלת קונוטציה משובחת. כן, שמכבדת את בעליה. מאוד, בארץ זה לא... אני דרך אגב חושב שגם בארץ זה כך. לא, בארץ זה קיבל קונוטציה של תיאטרון קטן, של שני שולחנות ושני כיסאות. ולא במובן של תיאטרון קצה. תיאטרון שמביא, או אומנות שהיא מביא, פרינג' במובן לא של שולי, אלא במובן של קצה, של קדימה, של ראש המחנה. אוונגרד. של אוונגרד, בדיוק. בדיוק, ולכן אני לא משתמשת במילה, לא כי היא כשעצמה, אני בהחלט חושבת שזה מה שאנחנו. אנחנו לא מתכחשים ולא יורקים לבאר, אבל בגלל הקונוטציה הזאת... אני חושב שיש פה פרינג' נפלא בארץ, אולי מהטובים בעולם. מה אתה אומר? יש פה תיאטרון עצמאי מעולה. כן. נכון. יש סיכוי לראות אתכם בבירת הפרינג' בסוכות? בתיאטרון אקו? לא. אנחנו בחופש בדיוק בספטמבר, כי אנחנו עובדים נורא קשה, כמו שאתה רואה, כולם בחופש באוגוסט, ואנחנו מציגים בחצרות הבתים בבת ים, אז אנחנו בחגים בחופשה. אז נאחל חופשה נעימה, נאחל המשך הצלחה. תודה רבה. לתיאטרון נוצר, תחת שרביטך, וכל טוב. תודה רבה, שלמרות שעבדת כל כך קשה הערב, ולמרות שאתה יפה, מצאת את הזמן ואת האנרגיה. המון תודה. תודה רבה לך. שלום, שלום. איזה כיף שבאת.